שלום לכולם, כאן שחר ואיתי רומי תאמרי שלום. שלום! היום אנחנו משחקים מוב ארנה שנית. שוב. יש לי את הקיט הזה, אני אוהב את הקיט הזה. היום אנחנו משחקים בדרגון. היי מלא! יואו. לאגים על ההתחלה. גם לא יהיה בסדר. שונאת אותך. היי מלא! יש. בסדר, אני נדבקתי לשיר בצפון הזה. סמוק שר. טוב, אני אשאר כאן עד שיעברו לפה דברים. שלום. רומס. שלום. 18 מקס 98. סחר, אולי פעם אחת נעשה סרווייבל? נעשה מתישהו, לא בינתיים. אוי, בטעות הרבצתי הפיגמנים. כבר לא. טוב, נכון, כי הם מרביצים למישהו אחר. אני נכנס לתוך לבה, יש לך שיקוי נגד לבה? כן. אז בואי תרדי משמה ובואי לכיוון לבה אחת. לא, אין לי שיקוי נגד הלבה. אז אני אביא לך, בואי. לא, אני לא רוצה. לא, אנחנו יכולים לשרוד, זה ל8 דקות. נו, איפה אתה? פה, מאחורייך, פה. איפה את? חפשי אותי, אני ליד זרם לבה. חפשי אותי. מהשמיים? לא, את... מתקיפים אותי סליימים. איפה? אוי, לא. חכי רגע. יש כאן מקצפת סליימים. אני יודע. אני התמודדתי עם כל הסליימים. אני כבר לא יכול להיכנס, אני יכול להיכנס ללבה בלעדייך? כן. אוקיי. היי, מה? בכל זאת אני נשרפתי. לא משנה. תראה כמה כבר זה. שלום. אני בלבה. אני בכלא. יואו, מלא. יואו. יש שם מבצר. שהוא עולה באש. אז זה מדליק ככה. תאמר לי מתי אתה בא לכלא. אני בינתיים לא בא לכלא, אני בינתיים מסתתר לתוך זרם לבה. איזה תמונה יפה זאת. מתתי. טוב, נתראה במשחק הבא, אני הייתי האחרון. רומי, תסתכלי איפה התחבאתי? רגע, איפה? בוא, את תסתובבי. שמה, את רואה שם את הזרם לבה? כן. שמה התחבאתי. טוב, נחזור לכם במשחק הבא. וחזרנו, אנחנו כבר לא אוכלים, אנחנו כבר שבעים, נכון רומי? רומי עדיין רבע. נכון, הם. היא זוללת את השולחן. אנחנו בנדר. רומי, בואי הנה. בואי הנה, איפה את? לא יודעת. חפשי אותי בבקשה. עם... בואי להרוג. אל תתחבי פה, תהרגי, כי כולם פה הורגים. זה מה שאני צריכה לעשות כמו שכולם. איפה את? תגידי לי. אני רצה. לוליק מאחורך. מאחורך. בואי, קחי את זה. ותשתי, אל תשתי את זה עכשיו. אוקיי? תשתי את זה שאני אומר לך. ואז את יכולה להיכנס עם זה ללבה. אבל לא עכשיו. רומי, תהרגי את זה קצת. חפרים. אל תגש. בלמדת בין רומי, תשתי את השיקוי שהבאתי לך. ותיכנסי עם זה ללבה. תעלי עם זה במעלה הנהר.
תעלי. עליתי. תעלי עד הסוף. שחר, אני לא צריכה לעלות. זה בסדר איפה שאת. תראי, הם מתים. וואו. תראי, כולם פה מתים כבר. שחר, מה? תעצור רגע. לא, אני לא עוצר. רק רגע, אני אעצור. לרומי נפל האינטרנט. מה שאנחנו עומדים לעשות. אמא, אני עדיין עולה באש. אה. נכנסתי. מישהו מעלה אותי באש, הנה. אני אחכה לך כאן. שחק. כמה משחקים כבר עשינו? 2 זה השני. אוקיי, נראה לי היום נעשה 3. סיבי. בם בם אני בינתיים. הכלבים פה מתים בלבה. אאוץ'. אני עוד רגע מת. שחר, תקשיב לבדיחה. כשנאבד העט, אז לא עושים מבחן. כשלא עושים מבחן, אין בגרות. כשאין בגרות, אין עבודה. כשאין עבודה, אין כסף. כשאין כסף, אין אוכל. כשאין אוכל, רעבים. כשרעבים מתים, מסקנה, אסור לאבד עט. מה? טוב, מתתי. נחזור לכם במשחק הבא אם יהיה עוד משחק. אני מלא חצים! וחזרתי, אני ממש רעב, אני אוכל לך. בואו נאכל את הראש הזה. אמא, יש לי סחפות. טוב, רומי, מה נעשה? לכי אחרי כל האנשים. סבייבי. אני הולכת אחריהם לתוך כל הקריפרים והכל. לא, אני רוצה לעמוד כאן למעלה, אני זוכרת את המקום הזה שתמיד עמדתי כאן. אני מלכת העולם. שמעו בדיחה, מחר אחד הלך. רומי, שמרי את הבדיחות, שמרי את הבדיחות. שחר, תילו. אוקיי, אל תצרכי לי באוזניים. תעזור לי. איפה את? מעל הבית. מי מרביץ לי? איפה זה מעל הבית? אני לא רואה אותך. הנה את. תעלי מהר כי יש סליימים. מה הוא זה שזה זורק עלי את הזכוכת שלי? תיזהרי. אני מרגישה כאילו יש לי משהו מתחתיי. איפה את? כאן לידך! יש לי סקין בכלל? לא. בואו נראה. יט.
מה קרה? כלום. ראית מה כתבתי? כן, ראיתי. אין שום דבר נוצר? מה? תראה, ניצחתי. יואו! חזירים! לחזירים יש מלא דברים להציע. שלוקחים להם דברים ואז... אמא, אבל ליד חזירים יש מלא פרקים. לא כל הזמן. יש לי קוקיז שמעיפה רחוק. אמא, מה הם רוצים ממני? הנה. אמא. היה. אני עומד למות נראה לי. קדימה. אני סיימתי את הקיצ'ן האלה. אאוץ'. אאוץ'. נראה לי הרגיעה הזאת מביאה פרקים. לא, לא. וואו וואו וואו. אך. רומי, בואי לפינה. הכי טוב להיות בפינות. למה? כי אתה יכול להסתתר שם? מה? איפה אני? לא יודע. מה? וואו, מה זה? זה משגר. נכון. כנראה אסור להיות בפינות. לא, אסור להיות בכל מקום. כנראה נמאס לזה בגלל שאנחנו כל כך טובים. לא, כי אנחנו הרבה זמן פה, אז... הוא אחרי משתגע. זמן מסוים זה כבר... משתגע. לא, משגר אותך למקומות. אמא, שחר. אני מת. טוב, לייק, סאב וקומנט. רומי, איך את עדיין חיה? לא יודעת. טוב, אמא. לייק, סאבסקרייב. רגע, חכה לי. אוקיי, זהו. לייק, סאבסקרייב וקומנט, חברים. נתראה בפרק הבא. יאללה, ביי.